Dai. Tuki tuki. Okay. Steil. Steil. נכון. כן. ליגה. איפה הבאנו את הדפוק הזה? היה ליגה. טוקי. טמבל. לרקד, לרקד. מרוקד. שרי לולי. כלכה לך סתם. טוקי. טוקי טוקי. מאוד לא שמענו. איפה סטייל? תקרא לרבית. רבית. איפה רבית? רבית. טוקי. טוקי. ביי, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? חתיך. שלום. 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 ליגה. ליגה. יפה יפה. שפולה. שרי לולי. שתי. חתיך. חתיך. לא נכון. שתיים. טוקי. לא נכון. רוצה מכות? מי אמר לך ככה? מלשן אחד, מי הרביץ לך? מה זוכר לך? Okay.